אבינו שבשמיים, אני אור, בת אסתר ועמנואל, הניצבת לפניך בערב קדוש ומבורך זה, ברגע החשוב בחיי, רגע לפני שאני נישאת לבחיר ליבי, דודו, המיועד לי, זה שאהבה נפשי, זה שאהבה נפשי, אליו אני נישאת בקדושה ובטהרה, על ידי חופה וקידושין, כדת משה וישראל. ריבונו של עולם, מתחננת אני לפניך שתצליח את דרכנו ותאיר את נתיבנו ותשרה בביתנו אהבה, אחווה, שלום ורעות. תזכנו לחיים ארוכים ומאושרים, חיים של טובה וברכה, חיים של אושר, אושר וכבוד. ותזכנו בחן ובחסד בעיניך ובעיני כל רואינו, ותתמיד בריאותנו ותשמרנו מכל רע. ונזכה ביחד לבנים ובנות ולרוב נחת ושמחות בחיי הורינו ומשפחתנו וכל הבאים בשמחתנו מעתה ועד עולם. אמן. כן יהי רצון. עוד מעט כמעט אנו גוף אחד, את ידך נתת בידי שלי לעד, את לי עד ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרא הכפר. יום יום וליל כל הזמן בנתיב אחד, לא מסומן. הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל. לעצמי נאמן, אוהב אותך הלילה ואיתך מתעצב, אוהב אותך הלילה ואיתך מתלהב עד הלב, עד כאב מקווה מתקרב. חיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. אני מיעט ואולי נלמד לוותר ולתת יותר עד שתיוותר רק אהבתנו. יום יום אם ישכחך ירושלים תשכח ימיני, תדבק לשוני לחיקי, אם לא אזכרכי, אם לא אעלה את ירושלים על ראש שמחתי. כל הזמן יחד ולבד.